50 מטר, 40, 30, 20, עוד שנייה פה. אונו, ממש פה. דניאלה, מה נשמע? לא יכול להיות, דייטות מגיעה ממנה. גברת סיגלמן, זאת שכנה שלי. מה את עושה פה בשעה כזאת מאוחרת בלילה? אין בית ספר מחר. סליחה, גברת שטיגלמן, מאיפה יש לך את זה? את זה? קודם כל אומרים שלום, מה נשמע? שלום, מה נשמע? מאיפה יש לך את זה? את זה נתן לי בחור מאוד מאוד נחמד, מתנה לנכדים. הם מאוד אוהבים משחקים אלקטרונים. יפה, אה? כן. איפה פגשת אותו? שם, ליד המכולת. אתם מכירים אותו? בטח. הוא חבר של דוד שלי, מצד אמא. דווקא הוא בכלל לא דירה כמוך. את יודעת אם במקרה הוא עדיין שם? פשוט קבענו איתו והוא נעלם לנו. אז תלכו לצומת הכניסה. למה? זה לא שאני מקשיבה למה שאנשים מדברים בדרך כלל. לא. במקרה שמעתי אותו מדבר בטלפון, והוא אומר שהוא הולך לצומת הכניסה. שאולי, תפסיק להסתכל על זה, מותק. את זה אתה לא מקבל, זה לנכדים שלי. מתנה. ביי. ביי, גברת שטיגלמן, תודה. הוא הצליח לעבוד עלינו. אבל הוא לא לקח בחשבון שהתחביב של גברת שטיגלמן זה לדחוף את האף לכל דבר. אם נרוץ דרך השדה, אנחנו נגיע לצומת הכניסה תוך 5 דקות. כן. המכשיר שלי. היא לקחה את המכשיר שלי. אופה.